שלום, לי קוראים איתי. וכאן רואים נינג'אגו. טוב, כאן יש את ניקול, סנסei, הוא וזן. כאן לומדים סיבי. יש כאן כפי שאתם רואים, יש כאן כוכב זהב. רואים? זוהר. טוב. הנה, זה כאן כל הדמויות שבתוך הקופסה. בואו נראה לכם את הדברים שזה עושה. כאן מראים את הסכינים להעיף ולחתוך. עכשיו בואו נראה לכם מה זה באמת. הנה ניקול הולך, הוא רצה לגנוב את הכוכב הזהב, רואים? אבל לא כל כך מהר. הוא נחתך. הוא עבר את הלבה הרותחת, הלך, ראה את כוכב הזהב. הוא רץ אליו, הוא הלך. הבנתם? עכשיו הוא ברח, כי זה מסוכן בשבילו. ירד במדרגות, ראה את זן ונבהל. אתם רואים את זן? לא קוראים זן. ולא קוראים סנסei, הוא. וזה ניקול. הבנתם? הנה, כאן רואים אותו. הוא בורח, טק, ונמחס. עכשיו הוא פוחד. הוא מסתכל על הטירה הזאתי, לא מבין איך, אבל עוד כמעט פגע בו טיל. עכשיו בואו נראה מאחורי הקלעים. בסדר? כאן רואים את זה. זה מסובב את זה. רואים? עכשיו בואו נראה לכם את זה. רואים? כאן יש את זה. רואים הבנתם? רואים? בעזרת האגודל. עכשיו נראה לכם את זה. רואים? טוב. עכשיו אני מראה לכם את הדמויות. סנסei הוא, והשפם שלו עשוי מגומי. הבנתם? זן, ניקול, הרשע, וכוכב, הנה כוכב הזהב. רגע. רואים? טוב, די. עכשיו אני מראה לכם משהו שלא תאמינו לי. משהו שלא הבנתם. נכון? עכשיו, הנה ניקול. הוא ברח, הוא מסתכל על הטירה הזאתי וחשב שיש פעמון, אבל סנסei הוא לא עושה משחקים. אוי, לא.
הנה כאן, הנה ניקול. רגע. הנה, אתם רואים את ניקול? והנה סנסei. שלום, שלום, ולהתראות. הבנת? להתראות.